הסיבוב הראשון, 0-0 בין שתי הקבוצות בלוד. הוא מקווה לתוצאה אחרת היום. הגבה, לא מצליח לעבור את לוקמן, הכדור חוזר לשביט. אבס, ניסה לשלוח את אבואנזה, צעירי מקדים אותו. ובקיץ יוצא מהכוח לבברם בליגה הבלגית. איך נגדיר אותו? סוג של מתאבד, דינמית במרכז המגרש, שחקן, קישור. עם הניסיון להעביר את מסירת הרוחב, עכשיו צעירי, צריך לדייק במסירה. הוא לא עושה זאת, והפועל פתח תקווה עם פספוס גדול מבחינתה. והנה, דקה שישה. בני אלוד ממשיכה לחפש כאן את השוויון, אבואנזה לא מצליח להיכנס לרחבה, אבואנזה מבצע את העבירה. זה ברור. אבואנזה עם ההגבהה לשום מקום. חמו מקדים את רביבו, הצעיר מבצע את העבירה. טל מאיר יהיה החילוף השני של הפועל פתח תקווה. האם זה יהיה במקום ליאור אסולין שמתעייף? אגב, טל מאיר שיחק ו... זה נכון, השעה הזו איננה נכון. גם מצד הפועל פתח תקווה אגב. כן, כן. זו שעה שאתה יודע, אנשים חוזרים מהעבודה, מעדיפים לראות את זה בשידור חי. בלם על חשבונו של משפטי הפצוע. יחד עם אורי פסטר. תקווה להתחזק מתישהו בינואר. כמובן שהמצב הכלכלי העגום של המועדון לא מאפשר את זה, ועל כן ניסן יחזקאל נדרש לראות את ההתקפה המסודרת, החמש, שש, שבע פסים, יציאה נכונה, בינתיים אין את זה. ובואו נשים גם את הקלפים על השולחן, הפועל פתח תקווה היא לא קבוצה... טובות, הגנתיות, ובשביל זה גם ניסן נותן לו לשחק. ראית עכשיו דוגמה קלאסית לסגירה שלו. יונתן, ציפיתי ליותר מצד שתי הקבוצות. לא רק אתה, אבירון יקר, לא רק אתה, כולנו. מקווה שמחצית שערים, לפחות שנראה כדורגל. כדור החוץ של הפועל פתח תקווה, הולך לגומז, עושה למצוא שם את אסולין, שביט מרחיק. בינתיים ניר קפלן, אנחנו איתך. מחצית, אל תיגרו לפרובוקציות של בני לוט, תשחקו את המשחק שלכם, תניעו כדור, שחקו לאט. כן? כן, יותר לאט מזה כנראה. ניר קפלן ליד הספסלים. יחזקאל מרגיש איזה... עוד מעט זה יקרה, בוא נראה את האסולין. עם הניסיון להעביר... אברטון, סביר שם טוב את רביבו, עכשיו איסה, שולח. עם צעירי עם כדור החוץ, פרננדז, חוזר לצעירי, עכשיו גומז בתוך... טל מאיר יהיה החילוף השני של הפועל פתח תקווה. אלא אם כן יש לו מתיחה, אבל אני רואה שהוא בסדר. אנחנו בדקה ה-81, עוד כסף. זה לא להאמין. כבר עבר שבע מהלכים. אבו סיאב עם הכדור לעברו של אמסיס. לא מספיק מדויק. לכדור, ושוב פתח תקווה תצא. עכשיו עם בן צעירי בצד שמאל. אסולין. אז אולי מוצא עכשיו את צעירי. עם ההגבהה לעברו של רביבו, מוריד את זה לפרננדז. שוב רביבו מנסה להחזיר לפרננדז. אכרם שריף.
סרג'לי, אבל סרג'לי התמהמה, הכדור היה צריך למשוך פנימה ואולי לבעוט עם רגל שמאל, אבל התקופה מתפרצת טובה של... אשקלון מול אום אל-פחם, אחי נצרת מול ביתר תל אביב. רץ לה, אתה יודע, לכיוון השאר. נכון. ולא ראה את שי. דור אזולאי... נכון. ולא ראה את שי. דור אזולאי משתלט שם יפה על הכדור ומוצא את צעירי. משתלט שם יפה על הכדור ומוצא את צעירי. עכשיו פרננדס. הוא חוזר לאזולאי. הרבה מתח, הרבה עצבים, מעט מדי כדורגל בשלב הזה. איבגי עם הכדור הארוך קדימה. הכדור לצעירי. מהמאה שלו, חדוקה. לוקח את זה ללא קושי. צעירי צריך להמשיך עוד. שוב לעוד משתלטת. אתה יודע, שחקנים שמנצלים את המומנט, אומרים שהכדור ברח טיפול, קבל את הפאול, צריך להיות גם חכם בסיטואציות האלה, וחבל, פרננדס יכול לשחות עבירה. אני מניח שנראה את אחד משני השחקנים במהלך המשחק, אבל חבל שזה לא בתחילת המחצית השנייה. תכף נשמע מניר. עכשיו צעירי, נמצא אצל בן לולו. מחצית. אל תיגרו לפרובוקציות של בני לוט, תשחקו את המשחק שלכם, תניעו כדור, שחקו לאט. כן? כן, יותר לאט מזה כנראה, ובבני לוט קצת... בטווח של 5 מטר, כן? על אותה בלטה כמו שאומרים בשכונה. עכשיו רביבו נשלח קדימה, אברטון מקדים אותו. ואין אף אחד בפינה החוקה, מי משחק עכשיו כנף עם אינטרף? תקווה תוכל לחטוף את הכדור ולסכן מאוד מאוד את האורחים. מדייק, שוב הפועל פתח תקווה. סגירה טובה של בן חמו. ועכשיו, דקה 60. אחת לסרג'לי. פירה סוואד בצד ימין, בצד שמאל אבו אלפא. משאיר את זה לרביבו, אברטון סוגר אותו היטב. יופי של סגירה של לוקמן, ראית, מעכב אותו, אתה רואה? לא צריך להיות בלם מהיר בליגה הזו. מספיק שהוא מעכב אותו, עם הניסיון שלו, הוא מרוויח את הכדור. חבל שכפר סבא לא נשארה בליגה, הייתה סיטואציה. או לפחות אם היו מאפשרים לאום אל-פחם אחרי שהשאירו אותה בליגה להתחזק. נכון, נכון, סתם מיותר. מואנזה עם עוד איבוד כדור, ועכשיו אסולי נשלח קדימה. אברטון מהיר ממנו, מגיע ראשון אל הכדור, משאיר איזה יפה. סגירה טובה של אברטון. בהחלט. עיר של פנגו פלוס ועוקפת את עמדת התשלום. פנגו פלוס. נירוקריל אקסטרה של נירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. פרננדס חוזר לצעירי, עכשיו גומז בתוך הרחבה. חוזר לפרננדס, רביבו נמצא שם, פרננדס צעירי עם הכדור הארוך קדימה. מדויק עכשיו אל קסלאסי, רביבו שיר את זה לציבות, בטח לא ברגעים קריטיים, אבל יש לה כאן עוד קצת יותר מחמש דקות פלוס תוספת על מנת לתקן את הרושם. דיימי אמסיס מקבל את זה בחזרה מבן לולו, מאבד את הכדור אחרי הלחץ. בן חמו לאבו אנזה. תקל, עכשיו כדור צריך לסלסי, צריכים לפתח בהתקפה מהירה ונכונה מרגל אל רגל. אסור להם לבית.
קופן, שם נבדל, אסולין, משאיר את זה בעקב לצעירי, חזק מדי. חבוקה. אם הוא נותן לו... כמעט הוא מפספס. כן, אבל... אלקסלאסי. חכם בסיטואציות האלה, וחבל, פרננדז זכה לשחות עבירה. בוא נראה את אמסיס. ניסיון שלו למצוא את האילי. כדור שם. פתח תקווה. הראש של איבגי, אבי איבגי, שנמצא בימין המרקע שלכם. תכף נשמע מניר קפלן על מה שהיה בחדרי ההלבשה. שתיים אפס לדעתי המשחק גמור. בואו נראה מה מכינה לנו לוד שלא טובה היום. אבואנזה עם עוד איבוד כדור ועכשיו אסולי נשלח קדימה. שנה תקופה ארוכה. הגבה, לא מצליח לעבור את לוקמן, הכדור חוזר לשביט. אבאס ניסה לשלוח את אבואנזה, צעירי מקדים אותו. צעירי מנסה לצאת, אין שם עבירה. אנזה. אבו אנזה בתוך הרחבה, מנסה להוציא את מסירת הרוחב, לוקמן סוגר אותו היטב, עכשיו זו אלקסלאסי ולוקמן... ולוד לא מצליחה לייצר איום. אתה צריך לעצור אבו אנזה. מהר למסור. הסגירה שלו. איכשהו זה מגיע לרביבו, נבלם. צעירי, יכול לבעוט, צעירי ברגל שמאל, חלש. אילי נשלח קדימה.